עכשיו תרקי עכשיו לשאול את הכל, כל העומדים של המים יורדים, פתח לי שם את הפסלר שהיא זורקת לשם, כל המים יורדים. לא, לא, לפה היא זורקת. לא, לא נראה לי. אופר זה מפלס תחתון אחי, בוא תראה, בוא תראה את הצינור שלו. פתח נראה. פתח? תראי? הנה, לא, אני שומע אותי. גם יש לי מנסה לראות. כן, זה הצינור שלה, היא זורקת את הצינור פה עוד, מרימה הכל, המשאבה עובדת, התא בקרה מתרוקן, תלפף לי את זה, רגע, הם זורלים בשחור. שנייה, הוא יסבור את החשמל. רגע, תן לי שתשאר הכל. תראו את כל התא. שירותכם, שירותי משאבות, החלפת משאבות בבולות לביוב. 24 שעות ביומה. ביוב בניין החזקות, שירותי ביוב גם. להזמנות 1-800-0-9-3. תודה רבה.